שלום, אני דוד רויטמן, יליד אודסה שבאוקראינה, דור חמישי למשפחה יהודית מהעיר הזאת. מגיל 10 אני מתגורר בארץ, עשיתי צבא, עדיין עושה מילואים ביחידה קרבית, והנה אני מבקר פה עכשיו באודסה. הוא מקום תיירותי מאוד מפורסם, עשרות אלפי ישראלים מגיעים לפה מדי שנה, גם עשרות אלפי יהודים עדיין מתגוררים כאן. על הקיר מאחורי, איפה שאתם רואים את הלבבות, עד אתמול היה כתוב תרצח את היהודים. בעקבות הפרסום שלי אתמול בפייסבוק של המקום ושל הכתובת נאצה, מישהו מחק ושם פה לבבות. מי שעשה את זה, זה אותו אחד שכתב את כתובת הנאצה, אחרת לא היה לו סיכוי פשוט למצוא את המקום, לדעת איפה למחוק. וקראתי ליהודי אודסה ואוקראינה בכלל, בכל פעם כשיש כתובת נאצה כזאת, לבוא ולעשות סלפי, לא לשתוק, לפרסם את זה. צריך לומר גם שכבר בכמה שנים האחרונות מופיעות כתובות מהסוג הזה באוקראינה, בערים מרכזיות וגם לא. בדרך כלל היה כתוב לנקות את אוקראינה מיהודים, לזרוק את היהודים מאוקראינה. היהודים שטחו, המדינה שטקה, והנה היום זה כתובות לרצוח את היהודי. תרצח את היהודי, קוראת הכתבה. זה הסיפור של אנטישמיות באוקראינה ב-2018. תודה.